מידת הקנאה נכתבה בתורה לא בשם קנאה, אלא בשם לא תחמוד. זו הדיברה העשירית מעשרת הדיברות, שהתורה מצווה לא תחמוד בית רעך, אשת רעך, שדה רעך, כל אשר לרעך. יש איסור מהתורה לחמוד את מה שיש לשני. אמנם האיסור שלא תחמוד שמבואר בתורה זה כאשר האדם עושה פעולה, עושה מעשה, כגון שמפציר, שולח שליחים, עושה דרכים כאלה וכאלה כדי להשיג את החפץ של החבר שלו, אז הוא עובר בלא תחמוד. אבל פשט הפסוק, לא תחמוד זה לא תקנה, יש גם לא תתאווה בלשון התורה. אנחנו קוראים את זה במושג של קנאה, לא לקנות. טבע הקנאה באדם הוא טבע מאוד מאוד קשה, אכזרי באדם, כי כשאדם לא מטפל במידה הזו, הוא נרכב. כלומר, דורשת על הפסוק, ורקב עצמות קנאה, מי שיש בו קנאה, עצמותיו מרכיבים. אדם שיש לו קנאה, הוא לא נהנה אפילו מהעצמות שלו. גם מה שיש לו, לא שווה לו. עצמותיו מרכיבים. לא רק שהוא לא מקבל את מה שהוא מתאווה, מקנה, אלא גם מה שיש לו נרכב. רקב עצמות קנאה. מידת הקנאה באדם היא נוצרה בו לכיוון חיובי. האסון הוא כאשר הוא מנתב אותו לכיוון השלילי. אבל בעצם הקנאה במקורה כדאי וטוב להשתמש בה, ולשם כך היא נוצרה, לשם קנאת סופרים תרבה חוכמה. כשאדם משתמש עם הקנאה בכיוון החיובי, ככה הוא עולה, ככה הוא מתרומם, קנאת סופרים. כשאדם רוצה לעלות, אז כשהוא רואה שיש אפשרויות להתעלות יותר, כגון, החבר שלי הצליח יותר, עשה יותר, וההשתדלות שלו הביאה לו לתוצאות מבורכות יותר, אז זה נותן לאדם את החשק לקום ולעשות יותר. זה חיובי מאוד. אדם שמצליח בלימודיו, אז אני מקנה בו, גם אני רוצה להיות כמו. אז זה עוזר לי. קנאת סופרים היא טובה כשהיא לשימוש האדם להתעלות העצמית שלו. אני גם רוצה להתעלות. אני רואה את השני, אני מקנה בו, גם אני רוצה. אבל כשהקנאה כבר גולשת לכיוון של להיבנות על חורבנו של השני, אני לא יכול לראות את השני מעליי, זו קנאה שלילית. במילים אחרות, אני גם רוצה להיות כמוהו, זו קנאה חיובית. אני לא יכול לסבול שהוא לא כמוני, זו קנאה שלילית. הקנאה היא מידה שמאוד מאוד יכולה להיות בתוצאות אכזריות. אנחנו רואים אצל קין והבל בתורה, כאשר קין קינה בהבל, שניהם הביאו קורבנות לשם. קין הביא מפירות האדמה דברים פשוטים ולא מכובדים. הבל הביא מבחורות צונו, הביא דברים מכובדים, דברים שבאמת ראוי לכבד בהם את השם, והקדוש ברוך הוא הוריד אש מן השמיים, ואכל את קורבנו של הבל. קין כשראה את זה, ראה שהקדוש ברוך הוא שעה למנחתו של הבל, ולא שעה למנחתו שלו, קם קין על הבל אחי והרג אותו. עד כמה קשה כשאול קנאה. עד כמה הקנאה יכולה להיות קשה ולהגיע למצב של שאול תחתית, לקום ולהרוג אח את אחיו. אותו הדבר ראינו אצל אחי יוסף, ויקנאו בו אחיו. עד כאן הגיעה התוצאה של הקנאה עד שביקשו להמית אותו. ובדרך ההשגחה העליונה יצא מצב שהוא עבר למצרים, לישמעאלים, אבל להם הייתה מטרה לאבד אותו מן העולם. עד כדי כך הקנאה יכולה להוביל לתוצאות חמורות מאוד. יש קנאה
שאדם מקנה בערכים החומרניים של החבר שלו. בכסף שלו, בזוגיות שלו, בעסקים שלו. ויש קנאה שאדם מקנה בערכים הרוחניים של החבר שלו, בכבוד שלו, איך הוא הגיע לממדים של כבוד בסדר גודל מכובד, שגם הוא שאף לזה, בקרבה שלו לשם, כמו שראינו אצל קין והבל. שני האופנים של הקנאה האלה הם פסולים לחלוטין. ונבאר את הדברים, איך באמת מטפלים בבעיה הזו, איך הגישה לטפל בבעיה הזו, הרי בעצם זו מידה שהיא טבועה באדם, ומונחת בו מאוד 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 באופן אינסטינקטי, שאדם מקנה במה ששייך לחבר שלו, איך מטפלים בטבע שהוא כל כך טבעי באדם. אז קודם כל צריך להבין שאדם מקנה בדבר שהוא אוהב. דבר שיש לו ערך אצל הבן אדם, זה יוצר אצלו קנאה, למה יש את זה לחבר שלי ולא לי? אדם שואף כסף, למשל, מקנה במי שיש לו כסף. אדם ששואף לדירה ולשטח ולחווה, מקנה במי שיש לו את זה. אדם שרוצה להתחתן, מאוד רוצה להתחתן ולהשיג אישה ראויה וכולי, מקנה במי שמתחתן, במי שיש לו אישה טובה, במי שיש לו אישה נאה, במי שיש לו אישה שבאמת הוא, יש לו חיים טובים איתה. וכן על זה הדרך, אדם תמיד מקנה בדבר שיש לו את הרצון להשיג, שואף להשיג את הדבר הזה. אותו הדבר בעניינים רוחניים. אדם ששואף לכבוד, שואף לרוחניות גבוהה, שואף לקרבה אלוקית, אז מקנה במי שזכה לזה. כאן הטיפול במידת הקנאה הוא צריך להיות בדרך של אמונה פשוטה. ונסביר את הדברים. צריך להבין שכל אדם ואדם יש לו תפקיד ויעד בעולם, שונה מחברו. זו ידיעה מאוד מאוד חשובה ונחוצה לדעת אותה, ביהדות ובכלל. שכל אדם ואדם יש לו תפקיד שונה משל חברו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא מיליארדים של אנשים בעולם, וכמה מיליונים בודדים של יהודים. לא ניכנס לזה עכשיו, שעם ישראל זה עם שהקדוש ברוך הוא בחר מכל העמים, ויש לו תורה, ויש לו מצוות, ויש לו מהלך אחר מאומות העולם. אבל איך שלא יהיה, כל אדם ואדם, בכללות אומות העולם, ועם ישראל בפרטות, כל אדם ואדם יש לו יעד ותפקיד. היעד והתפקיד של האדם זה להגיע עם השכל ועם ההיגיון, להיות אדם מוסרי, אדם שחותר לאמת, אדם שמבקש את האמת, ואדם שבאמת באמת רוצה לחיות עם האמת ולוותר על האינטרסים שלו, על הנגיעות שלו, על הרצונות שלו, על החשקים שלו, למען האמת. אם זה אומות העולם, אז בשביל הצדק והיושר יש להם שבע המצוות. יהודי יש לו את התורה והמצוות שלו. להגיע לאמת, להגיע לקרבה אלוקית, להגיע לאמונה אמיתית שמחויבת מצד השכל וההיגיון והמדע, להאמין ש... הקדוש ברוך הוא זה הכוח עליון, ברא את הבריאה ביום שעלה ברצונו לברוא את הבריאה. וכמובן, ברא את הבריאה במטרה שכך השכל וההיגיון הפשוט אומר, להטיב לברואיו. אין עניין שהקדוש ברוך הוא יברא בריאה כדי לצייר אנשים ולענות אותם ולהתעלל בהם. אחרת, אם זה היה הכיוון, אז היה כיוון אחיד. אלא ודאי שיש כאן כיוון להטיב. ומה שאנחנו רואים, מקרים של כביכול שאנשים שסובלים, או שכביכול שהעולם מתעלל בהם, ההנהגה מתעללת בהם, אז הם צריכים לעשות חשבון נפש, למה זה קורה איתם? אבל אי אפשר להגיד שהכיוון של הקדוש ברוך הוא בבריאה להתעלל באנשים בו, בזמן שיש כל כך הרבה אנשים שנהנים מהבריאה וטוב להם בבריאה, רוצים לחיות וטוב להם לחיות. כל אדם ואדם צריך, יש לו יעד ויש לו מטרה, וזה מערכת של בניין, מערכת של גוף. כשם שבמערכת של בניין, מערכת של גוף, יותר מתאים להמשיל את זה לגוף, שיש בגוף כל כך הרבה חלקים, יש מוח ויש עיניים וידיים ורגליים, עד הרקביים, וכל איבר ואיבר בגוף האדם, יש לו את התפקיד שלו.
שהוא חשוב מאוד במערכת של גוף האדם. ואי אפשר לומר שהתפקיד של הגוף הזה הוא מיותר. אתה יכול להגיד שאין לו חשיבות, כמו התפקיד של העיניים או של הרגליים, אבל הוא נחוץ לעיניים ולרגליים, לא פחות מכשלעצמו. כי גם העיניים והרגליים במערכת גוף האדם, נחוץ שיהיה להם עקב, שיוליך אותם ממקום למקום, יוליך אותם על, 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 על אבנים, על חצץ, על, שאי אפשר ללכת על זה עם העיניים, ואי אפשר ללכת על זה עם האוזניים ועם הפה. זאת אומרת שכל אדם ואדם במערכת של הבריאה יש לו תפקיד, ובהתאם לתפקיד וליעד שההשגחה של הקדוש ברוך הוא הועידה לו, הקדוש ברוך הוא בהתאם לזה שם אותו בתנאים מסוימים, בתנאי חיים מסוימים, בזוגיות כזו. אתה תחיה עם אישה כזו, את עם בעל כזה. צורת הפרנסה שלך, אופן הפרנסה שלך יהיה באופן כזה וכזה, בדרך זו תביא את הפרנסה לה. כל בריאת האדם, כמו שהגמרא אומרת, שעל האדם נגזר לפני שהוא נולד, יהיה מכוער או נאה, יהיה טיפש או חכם, יהיה גיבור או חלש, בריא או חולה. מה העניין של הגזרה הזו על כל אדם ואדם? אז מה זה, זה מה שמתחשק? זה מה שיוצא? למה הוא ככה ולמה הוא ככה? למה להפלות בני אדם? אלא בוודאי שלכל אדם ואדם יש לו את היעד ואת התפקיד שלו בבריאה, שהוא צריך להביא את עצמו למוסריות הנכונה, לאמת הנכונה, להתמודד עם קשיי החיים במה שקשור למידות, להנהגות, להבלגות, לאיפוק, ופשוט להיות אדם, ללכת עם האמת, ללכת עם השכל, לא תמיד ללכת עם עם הרצון ועם החשק. להתגבר על מה שצריך, על הדברים השליליים, לרדוף אחרי הדברים החיוביים. בהתאם לכך, כל אדם ואדם יש לו תפקיד שונה. ובהתאם לתפקיד, ככה הניסיונות שלו וההתמודדויות שלו השונים בחיים. כשהידיעה הזו היא ברורה אצל הבן אדם, אין מקום לקנאה. כי אז האדם מגיע למסקנה מאוד מאוד פשוטה. הוא אומר, מה יש לי כאן מקום להגיע כאן לקנאה בשני? הוא יש לו את התפקיד שלו. וההשגחה הועידה לו תפקיד מסוים, ובהתאם לתפקיד שלו, ההשגחה שמה לו תנאי חיים כאלה וכאלה וכאלה. אני, יש לי תפקיד אחד. ובהתאם לתפקיד שלי וליעד שלי בעולם, אז הקדוש ברוך הוא שם אותי בתנאים כאלה, בנסיבות כאלה של החיים, וההתמודדויות שלי הם בהתאם לתפקיד וליעד שלי, וההתמודדויות שלו בהתאם לתפקיד וליעד שלו. כשאדם באמת מבין את זה, וחי עם אמונה כזו, שיש בורא לעולם, והבורא הועיד תפקידים לכל אדם ואדם, ויש לו השתבחות והתפארות ורצון בכל אחד ואחד באופן אישי ביותר. ובהתאם לכך שם אותו בתפקידים, בתנאים שהוא יתפקד כפי מה שהוא צריך בתפקידים שנועדו לו. אז אדם יודע, זה העבודה שלי וזה העבודה שלו. אנחנו כולנו מערכת אחת, כולנו גוף אחד, בפרט באמונה שלנו ש... אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. עם ישראל הם מוגדרים כגוי אחד, חטיבה אחת. כלשון חז"ל, אתם עשיתוני חטיבה אחת, אף אני אעשה אתכם חטיבה אחת. האמונה שלנו, מעיקרי ויסודות האמונה שלנו, שעם ישראל ערבים זה לזה. זאת אומרת, יש ערבות מחייבת או מזכה את הזכאים כלפי החייבים והחייבים כלפי הזכאים. למשל, אם יש בעם ישראל אנשים שליליים ויש אנשים זכאים, ואנשים הזכאים לא מספיק מביאים את האנשים השליליים לכיוון החיובי, מתעלמים, לא מוכיחים, לא אכפת להם, אין ביניהם קשר, הדבר הזה מחייב גם את הזכאים. הדבר הזה בסופו של דבר פוגע גם בזכאים, שגם הם יענשו בעוון החייבים. זהו הערבות שיש בינינו. מכיוון שעם ישראל זה גוי אחד, זה חטיבה אחת. לא מצילו את זה אצל אומות העולם. אצל אומות העולם אין מושג כזה של ערבות, שבגלל שהוא לא הוכיח את זה, אז הוא נתפס בעוונו. אצל עם ישראל יש את המושג של ערבות. יש מושג של גוי אחד בארץ, שאנחנו צריכים להיות אחראים אחד על השני. זו המצווה של הוכיח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. במילה, כיוון שאנחנו גוף אחד ואנחנו צריכים להיות אחראים אחד על השני,
אין לנו מה להיות כאן במצב של קנאה ועין צרה אחד בשני, מכיוון שכל אחד בתורת גוף אחד יש לו את התפקיד שלו, והוא צריך לעשות את מה שהוא צריך לעשות, ובזה הוא משלים את כל הגוף האחד הזה של עם ישראל. הרי בעצם כל המטרה של הבריאה זה להביא את העולם למצב של תיקון, לתקן עולם במלכות של שלי. האדם הראשון חטא, גרם פגם בעולם, גרם קלקול בעולם, ומאז האדם הראשון צריך להגיע להתמודדות של בזעת הפכה תוכל לכם קוץ ודרדר תצמיח לך. האישה צריכה להגיע להתמודדות של ארבר בעצב עונך ועירונך, בעצב תלדי בנים ואלישך תשוקתך וימשול בך. כל אחד ואחד צריך להגיע לפי התפקיד שלו, אז יש לו את ההתמודדויות משלו, שונות משל חברו, וכל אחד בזה צריך להגיע לשלמות שלו. ואז אנחנו משלימים את העולם בתיקון שהוא צריך להגיע. אז במילה, היות וכולנו חותרים לאותו כיוון של תיקון עולם במלכות שדי. זה החתירה של כולנו, וכל אחד ואחד יש לו את התפקיד שלו בעולם הזה. מה יש לקנות? לשון הארי הקדוש, ותתקן החלבנה מה שלא תתקן הלבונה. ידוע שבקטורת היה 11 סמנים. בקטורת היה לבונה, שזה בסמים שריחם טוב, והיה גם חלבנה שריחה רע. היה צריך לערב בקטורת גם לבונה וגם חלבנה, ושניהם היו צריכים למתכונת של הקטורת, והקטורת הזו ידוע המעלות שלה, שהייתה יכולה להציל ממוות אהרון הכהן בשיא המגפה שהייתה בעם ישראל, הקטיר קטורת ועצר את המגפה, ועד היום יש עניין גדול באמירת הקטורת, שאנחנו אומרים את זה בתפילה, אומרים את זה לפני התפילה ואחרי התפילה, זה עניין גדול מאוד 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 לומר את הקטורת. הקטורת הזו הייתה מורכבת מלבונה ומחלבנה. הארי לוקח את זה כבתורת משל. ותתקן החלבנה מה שלא תתקן הלבנה, כמו שבקטורת אי אפשר היה להוריד אחד מהסממנים, כיוון שהתורה קבעה איזה סממנים יש לשים בקטורת, אז לא יכולת להגיד, תשמע, אם יש את הלבנה מה צריך את החלבנה? החלבנה זה ריח הרע. לא, אלא אתה צריך בשביל הקטורת גם את החלבנה שריח הרע. אותו הדבר בעם ישראל, צריכים בשביל המתכונת של השלמות של תיקון עולם במלכות שדי גם אנשים שהם בחינת חלבנה, שהם נראים אנשים מאוד מאוד גסים, עם אופי גס, אופי קשה ונוקשה, אנשים שההתמודדות שלהם מאוד מאוד קשה, וההצלחות שלהם מאוד מאוד ירודות, אבל זה העבודה שלהם, זה העבודה שלהם. עליו שההצלחות שלהם מאוד ירודות, אבל בהתאם להתמודדות שלהם, לקשיים שלהם, להשתדלות שלהם, זה מה שהוא יכל להשיג, זה מה שהוא יכל להוציא. החלבנה הזו, שהיא בחינת החלק הירוד, הפחות, שאחרי עמל קשה ויגיעה קשה, התוצאות הן מאוד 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 רדודות ונמוכות, זה דבר שנצרך במתכונת של תיקון עולם במלכות שדי. אז דבר כזה יכול להיות דווקא מאותו אחד ולא מהלבונה. ותתקן החלבנה מה שלא תתקן הלבונה. גם אדם שהוא צדיק גדול, גם אדם שהוא בעל אופי חזק, ובאמת התוצאות שלו מבורכות, כמו שיש בעם ישראל אנשים גדולים וצדיקים, ואנשים שבאמת התורה תוצאות מבורכות בעמל והגיעה הרוחנית שלהם, אם זה בקרבה אלקית, ואם זה בן אדם לחברו, ואם זה בן אדם מצוות שבן אדם למקום. ממש מבורכים בהצלחה מכל הכיוונים. הוא לא יכול להוות השלמה, אפילו לא במשהו, למה שצריך להיות נפעל על ידי אדם שהוא ירוד, אדם שהוא בגדר חלבונה, שעם כל העמל וההגיעה שלו, התוצאות שלו מאוד רדודות ומאוד מעוטות. זה התפקיד שלו, ומה שהוא יכול לעשות, אפילו אדם הגדול ביותר לא יכול להשיב, הוא עושה את שלו, וזה עושה את שלו. כמו שהעין לא יכולה להוות שלמות למה שחסר בעקב, אם אין עקב, העין עם כל הכבוד לעין וכל הכבוד למוח וכל הכבוד לחשיבות של הדיבור והשמיעה, הם לא יכולים למלות את החסר כאשר אין לאדם עקב עין, שיוכל אדם אישה הזה יישאר משותק וילך על כיסא גלגלים, יישב על כיסא גלגלים, והוא לא יכול לתפקד. החשיבות של האיברים החשובים, הם לא יכולים למלות את החסר של האיבר הפשוט ביותר שנקרא עקב. כל אחד ואחד יש לו שלמות בתפקיד שלו, והתוצאות לא הם הקובעות, אלא ההשתדלות, הבחירה של האדם, הבחירה בטוב, הרצון, החפץ, וכל אחד ואחד עושה את שלו בנתונים שהקדוש ברוך הוא שם. וכל אחד, כל אדם אגב גם יכול לגעת את התפקיד שלו. זה לא חידה, זה לא סוד מלדעת התפקיד שלי. כשאני רואה את הנתונים ואת ההתמודדויות שלי, אז אני מבין מה הנתונים שלי. אני מבין למה אני צריך להתמודד. ואז לא משנה התוצאות. אני צריך להשתדל, אני צריך לעשות את שלי.
להשתדל, להתפלל, לבקש, לעשות כל מיני מאמצים כדי להשיג את מה שאני יכול להשיג, ואז זה לא משנה התוצאות. ייתכן אדם שהוא אופי קשה, אדם חם וכעסן, ומאוד מאוד קשה לו להתמודד, ועם כל ההתמודדויות הוא משיג תוצאות קלות. אבל זה מה שהוא יכל, זה המקסימום שהוא יכל. בזה הוא ממלא את התפקיד, את החלק שלו בשלמות של תיקון עולם במלכות שדי.